טוב, הרגע סיימנו את הקורס. הרגע, הרגע, רגע, ממש. ודווקא שזה טרי, רציתי לשאול על חוות דעת או אפילו איך הייתם מתארות אותו לבן אדם הבא שיגיע. אני חושבת שזה ממש עשה לי סדר באיך לא כלבים, בעלי חיים בכלל מתנהלים. כאילו איך הם מרגישים, איך הם חושבים, איך הם לומדים. מה מניע אותם. המערכות ממש, כאילו זה ערך מוסף מטורף בעיניי. היכולת לראות באמת איך אני מזיז ממערכת אחת לאחרת, איך אני מתמודד עם רגש בכל אחת מהמערכות. ולקחתי מזה הרבה, כאילו אני כל שיעור עושה כבר עם המטופלים שלי, אז אז כן, את מרגישה שאת יוצאת גם עם כלי פרקטי שאת יכולה ליישם כאילו בסוף היום. זה כיף. זה חשוב. זה לגמרי יציאה מהשגרה לאנשי כלבים, כאילו זה... אה, זהו, מה המקצוע? מאיפה אתם מגיעות? כן. מאיפה כלבים. מדהים, מדהים, מדהים. תודה.